ולא רק בעלי המוזה היו שותפים למתקפה חסרת התקדים. הספק שלהם שאמור לבנות להם אתרים, פאפה, לקח אותם ב8.3 לפגישה עם עבריינים מהעולם התחתון שעשו להם בוררות, דרשו ממישל ודניס קנס של 6 מיליוני שקלים. אתה מכיר את הקבוצה של העוצרים את הנפלות של הפירמידות? סגב אפריאט. איך הוא הגיע לכם? הוא התחיל לבדוק עלינו. אנשים רואים חברה חדשה שקמה לה, בדוק עונה, בתת אריאל, מישל ודניס אמרו לו בוא, תבדוק אותנו. בעמוזה ידעו שכדי להשתיק את כולם יש אדם אחד שצריך לגייס על מנת לקבל את החותמת הרשמית שתעיד שהכל קשורה ותסייע לאנשים נוספים להזרים כסף לחברה. סגב ישראל אפריאט הוא פרגן לנו שם בטירוף אחרי שסיקר אותנו לעומק, באמת קיבלנו ציון 10. בקבוצת הפייסבוק המזהירה מפני עוקצים אותה סגב מנהל, רבים החלו לכתוב נגד המוזה. סגב יצא לביקורת בזק וחזר עם רשמים חד משמעיים. מבירור מעמיק שעשיתי בשבוע האחרון, המוזה מספקת מכלול של מוצרים, בין היתר קורסים במגוון תחומים. מבחינת הונאת פונזי לא יכולה להתקיים הונאת פונזי בחברה. להמוזה יש מוצר ולמוצר שלה יש ערך. המסקנה הסופית היא שמדובר בחברה לגיטימית. זמן קצר לאחר שהכשיר את החברה, סגב שנתון בחובות של 500,000 שקלים בהוצאה לפועל, החל לעבוד לפתע עם בעלי המוזה בתפקיד יועץ אסטרטגי. מסתובב דרך קבע במשרדים שלהם, מקבל מהם מתנות, והם אמורים לקדם בעבורו גם את הספר שכתב, תאמין לי, אל תאמין לאף אחד. תראה לי את הדוח של הרואה חשבון שקבע שההכנסות, שהפעילות של החברה. לא צריך להראות לך, מי אתה? כשאני הייתי במשרדים של המוזה ונחשפתי לכל המסמכים, אני חתמתי על NDA. אתה מתחיל לייעץ להם, אתה מסתובב שם, אתה נהיה אחד משלהם. הם נתנו לי לפטופ אחד. בסדר. בשימושי האישי. אני רק אומר עוד פעם. כשהתלונות נגד המוזה החלו להצטבר, הגענו יחד עם הצלם שלנו ירון סודרי וכתבנו איתי שיקמן ואופר חלפון למשרדי החברה בתל אביב כדי לקבל